תכירו את טל האוזן, כנראה האישה המשמעותית ביותר בטבעון המזון בישראל. שף קונדיטור במקצוע מזה 15 שנים. The winner is טל האוזן. זוכת פרס השף קונדיטור הטוב ביותר של לונדון לשנת 2011, ועבדה בעבר עם פייר רמה, קריסטוף משלק וז'אק ז'נה שוקולטייר. מה שהיא אמרה. לאחר שנה וחצי שאלתי את עצמי, אז מה האתגר הבא? למעשה פתחתי את העסק האישי שלי, והיום אני עובדת עם שפים על טכניקות ושיטות עבודה אצלם במטבחים. אז יצרנו את הקשר ואמרנו לה, בואי נפנה לכל התעשיות בישראל שקשורות לקונדיטוריה ונוציא מהם את מוצרי החי. My vegan pastries. היא אמרה לנו שהפוטנציאל הוא עצום. אנחנו היום במפעל של ביסקוטי, באנו להכין גם את הבראוני וגם עוגיות שוקולד מתפוצצות. מחליפת הביצים ברסק תפוחים. היא הייתה מאוד אוורירית ונמוכה, אז אם אלה קצת יותר גוף, זה גם יהיה דבר שהוא חיובי על המוצר. אני רוצה גוף. אתה רוצה גוף, אז לגמרי להפחית. אז הקורסונים כבר בתהליך, הבראוניז גם בתהליך. גם עוגיות שוקולד מתפוצצות בתהליך, אבל באמת הדובדבן בקצפת, כי זו החולשה האישית שלי, זה עוגות השמרים. החברות שלנו חיות ושורדות על העלויות שלהם. ומבחינה הזו לא יצאנו רק רווחיים לקהל עצמו שהוא שמח, גם יצאנו רווחיים לחברה עצמה שיכולה לחסוך לעצמה עלויות של חומרי גלם. הרבה שמן קוקוס. התחליף האולטימטיבי. הם יותאמו גם לאנשים רגישי ללקטוז. הם יותאמו גם לאנשים שרוצים כשרות ורוצים קינוח מפנק אחרי ארוחה בשרית. זאת אומרת שקהל היעד שלנו הוא באמת גדול ורחב. בקיצור, אהבה. אבל מה בנוגע לטעם? היום אני יכולה להגיד שהמוצר פשוט הופך להיות טעים יותר. אז יוצאים לדרך.